העניין של הבנו, זה העניין של, של המשקפיים. מה עבודתנו בעולם הזה? מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? אני אגיד בפשטות, יש תורה ומצוות, לקיים תורה ומצוות. הקדוש ברוך הוא נתן לנו שליחות בעולם הזה, לקיים תורה ומצוות. אבל, מסביר רבן הרי הקדוש, זה ודאי נכון. אבל התורה והמצוות למעשה צריכים לפעול במקום יותר עמוק ויותר פנימי ברוחניות ובנפש שלנו, שאם זה לא פועל שם, העיקר חסר מן הספר, העיקר חסר. זאת אומרת, זה לא רק שאנחנו לא קבלני מצוות, זה לא שעכשיו אנחנו באים, צריכים להעביר כרטיס, כמה מצוות שעשינו ככה יש שכר, אלא הלימוד שאנחנו לומדים והמצוות שאנחנו מקיימים, הם צריכים בעצם לפעול איזושהי פעולה יותר פנימית, רוחנית ונפשית, גם בעולמות הרוחניים וגם בתוכנו. מה זה צריך, מה אנחנו צריכים לפעול, מה אנחנו בעצם צריכים לפעול? יש חלקים רוחניים שחסרים לנו. ככה באנו לעולם. כל בן אדם בא לעולם עם חלקים רוחניים שחסרים לו, שזה נקרא, בלשון הקבלה והחסידות, זה נקרא נפש, רוח ונשמה. על ידי לימוד התורה ועל ידי קיום המצוות, אנחנו צריכים להמשיך על עצמנו את החלקים הרוחניים שחסרים לנו. לדוגמה, איך זה בא לידי ביטוי, איך זה מתבטא. כשאדם, ככל שאדם זוכה להתחזק, פתאום הוא מקבל שכל חדש, פתאום הוא מקבל הבנות חדשות לגמרי. לפני שאדם שומע תורה ומצוות, לפני שאדם לומד, לפני שאדם קיים מצוות, יש לו איזושהי הסתכלות מסוימת על החיים, על עצמו, על האחרים, על הכלל, על הפרט, יש לו איזו רמה מסוימת, יש לו משקפיים שבהם הוא בוחן את הדברים. ככל שאדם זוכה יותר ללמוד, יותר לקיים את המצוות, לאט לאט, העולם המחשבה שלנו, זה נקרא החוכמה, הבינה והדעת שלנו, צריכים לאט לאט להשתנות. אנחנו צריכים לשנות אותם. אם המצוות, התורה והמצוות לא משנים אותנו, את ההסתכלות שלנו, אז צריך לדעת שהעיקר זה חסר. כי זה העיקר זה שאנחנו נשתנה, שיהיה לנו שינוי פנימי. וזה נקרא שינוי לשנות את הדעת שלנו. אחד הדברים שרואים, שאנחנו מתקרבים לתורה ובפרט לצדיק, אז אמרנו פעם בלשון משל, על כל העניין הזה, שהעניין של רבנו זה למעשה אופטיקה. כל מה שאנחנו עושים לאומן, זה הכל רק בשביל אופטיקה. אמרתי את זה כבר כמה שנים. השנה ראיתי פעם ראשונה שברוך השם ראיתי חנות גדולה, אופטיקה אומן. אז אמרתי, נוחי, כאילו כבר שנים שיהיה את החנות הזאת. כל העניין של רבנו זה העניין של המשקפיים. מה הכוונה? מה זאת אומרת המשקפיים? איך להסתכל, איך להסתכל על הדברים? איך להסתכל על החיים? איך להסתכל על עצמנו, על המשפחה שלנו, על החברה שלנו, על כלל עם ישראל? איך להסתכל גם על מציאות החיים שלנו? איך אנחנו בוחנים את החיים? להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.